אז אנחנו נעשה סרטון חדש, וזו עונה חדשה, ואמא לי למה אני פתאום צעודה. אחרי הרבה זמן שלא עשינו סרטון. אז זאת אמה, וזאת לינוי, ועכשיו אנחנו הולכות לבית ספר, ורק אל תתבלבלו, אנחנו לא חברות, ובכלל לא מדברות כמעט. אז עכשיו אנחנו הולכות לבית ספר. טוב חברים, הגענו לבית ספר, אני אשב פה. אני אשים לו, רגע, אני אכניס את הטלפון שלי כי אסור. איפה? אוקיי. עכשיו כולם אמורים להגיע. אוקיי. תקשיבו ילדים, היום אנחנו נלמד... לא אכפת לי, פשוט תלמדו, תעשו בחוברת החדשה שלכם, שלא פתחנו בעמוד, לעמוד האחרון, לא אכפת לי מה אתם תגידו. אני הולכת לשתות קפה. ביי. למה תקשיבי הילדים האלה? ככה, את לא מקשיבים. אפשר לעמוד איתם אלה. שנייה, אני רק רגע. אני כותבת רגע את הציונים. זאתי קיבלה, אומייגאד, שמעת על זאתי שקיבלה F. באמת, אני לא מבינה אותה. טוב, אני אדפיס את התעודה הזאתי. תביאי את זה לילדה הזאתי שמה, איך קוראים לה? חנונית. כן. שכחתי את השם שלה. שמחה. שמחה? בסדר. ואת ה-F תביאי לרון. כן, סורי, אבל תביאי לו את זה בשביל. עכשיו אני הולכת למצוא לי חופשה, אז יאללה ביי. גם אני. טוב חברים. טוב חברים. מה התחלתם? טוב, אני מחלקת את המבחנים הכי גרועים וטובים. יאללה, זה חילה חנונית. תחשב על מזרון. הנה אתה. יאללה, ככה ביי, לא אכפת לי ממך. עכשיו אני הולכת לשתות באמת קפה. יאללה ביי, עזבו אותי בשקט. זה הקפה שלי. לא אכפת לה. לא, זה הקפה שלי. טוב, תקראו איזה מורה קקה. מעצבנת אותי. וואי, כן, אני מעצבנת בטירוף. מה את מדברת? תהיה בשקט ותשבי בצד. תגידי לי מה לעשות. כן, נראה אותך. מה נראה אותך? מה אני יכולה כבר לעשות? מה את רוצה? כולה אמרתי, את אמרת. סתמי. טוב די, אין לי כוח אלייך, היא מעצבנת. אין לי כוח אלייך, את את מנסה לערב אותי. טוב, אני עובר כיתה, אין לי כוח אליכם. טוב, ביי. המורה לא תסכים לך. המורה, אני עובר כיתה. טוב, חמוד. מה עובר כיתה? אתה אהוב עליי, תעבור. חיים שלי, תעבור, יאללה עליך. וואי, תקשיבו, אין לי כוח, אני עכשיו הולכת, יאללה, אין לי כוח. מי רוצה? מה זה אמור להיות? של המדעים, קחי. איך, לא רוצה איך. זה רודף אותי. אוקיי, אני אשמח. מה תשמחי? זה כל נפש הדבר הזה. למה את רוצה? אמא. את קולפת. אני הולכת את כל נפש. זה מדע, את לא מבינה. את לא מבינה. טוב, יש לי הופעה, אז עזבו אותי וזהו, ביי. מה יש לך הופעה? זה מבט. כדי להבריד למורה. יאללה, אז אופי. למה אני מביאה מחוברות אם אני לא משתמשת בהן? נכון. אני אביא אייפד. טוב, ביי. תשאלי את המורה. אתה יודע שאתה חמודי? מה את רוצה? זה חבר שלי. סתמי. סתמי את. מי שמדבר? חמודה, יש לי חברה.
הקול שלך מגעיל, אז לא משנה, ביי. אני הולכת לבית ספר אחר שאת לא תעקבי אחריי. לא משנה, עקב אחרייך. טוב, אני לא אלך לבית ספר אחר, אבל את נצגת, ויש גשם, אז התבטל לי המופע, הכל בגללך. מה אני עשיתי? עושה שיחה, עזבו אותי. לכי לשירותים. מסרו אותי, יש פה שירותים בבית ספר, מה הפן הזה? את חושבת שאת הולכת? לעשות שיחה אמורה. טוב, בסדר, יפה שלי, יפה שלה, אני שרפה, אני שרפה עלייך. את אחותך, לא מבינה איזה רעי, היא לא מדברת יפה, היא מתחצפת עליי, אני שונאת אותה. אמרה, יש לי שיחה. מה שיחה? סיימנו בית ספר. טוב, ביי. ביי מתוקים שלי. אנחנו לא מתוקים שלך. מה את רוצה? עזבי אותי, בא לי תפוח. בלי אפרסק. אוקיי, אני אביא לך. בא לי! לא, אוקיי, ניקח. לא, הוא רוצה. לא אכפת לי ממנו. הוא חבר שלך. הוא אקס שלי, נפרדנו שהוא עבר כיתה. איך הוא מוכר איתך? נכון. תקשיבי, אחותי ממש מעצבנת, אי אפשר איתה, היא ממש פוגעת. אני מבין אותך. כן, היא ממש מעצבנת. בלי כיתה. למה לי רק שהיא לא שמעה אותי, אבל בסדר. בינתיים, סליחה על זה שאנחנו פשוט אין לנו זמן. מה זה הרעש הזה? אין לי כוח. אני מנסה לעשות משהו, ומפריעים לי, ואני צריכה לעשות גם קליפ, ואני, אם מישהו לא יודע, אני יוטיוברית. אז אני צריכה לעשות סרטון. מפריעים. מי זה שם איתך? וואי. מה הולך כאן? אני הולכת להגיד אותך לאמא, אסור לנו להתנשק עדיין. מה את רוצה? בואי עכשיו! אמא! אמא לא פה. רגע! אמא! איפה היא? אמא! הנה את. רגע, אמא, לא בא לי. נו! מה קרה? חיים שלי? מה קרה? מה אתה צועקות כמו לא יודעת מה? אמא! לא, אמא שלה היא מעצבנת! אמא, את יודעת ש... אמא, בבקשה, אל תפריעי להם, הם ביחד. אבל היא התנשקה איתו. אמא, אל תביכי אותי, די! הוא פה! אני בקוקו בשביל מה נשמע כאילו? זוזי, לא בקטע רע, אבל אני פשוט לא מסכימה להתנשק. מה קרה חמודה שלי? למה את צועקת עליה? כאילו, מה היא עשתה לך? כל ההתנשקה איתי. תראי. את באמת עושה לי את זה? את מקורקעת עכשיו. די, אמא, מלשנית הילדה הזאתי. פויץ'. מה את מרביצה? לינאי! מה? מעצבנת, בא לי את אמא. די, המעצבנת! פוש! אמא, זה לי. לינאי! מעצבנת, בא לי את אמא. אין לי כוח אלייך. אני קוראת לאבא שלך. מה עשיתי? היא מעצבנת אותי. מה קרה? מה קורה פה עכשיו? די!
יואו, אני חייב ללכת. סורי בייב, אני חייב ללכת, אני מצטער, אבל מקווה שתהיי טוב. בסדר, חמודה שלי? לא, אתה לא הולך לשם מקום! אתם נפרדים עכשיו! רק שתדעי שאני לא נפרדת ממנו יותר בחיים. עכשיו אני מקפיצה אותך מהחלון. מה את עושה? יא סתומה, מה את עושה? את אהבת אותה רגע מהחלון? כן, אמרתי להעיף אותו, לא? אבל לא התכוונתי לדבר כזה. יו, מה יש לכם? אמא, ולא העיפה אותי, ואני רק רציתי לחבק אותה. איזה שקרנית. אני לא רציתי בכלל לחבק אותי. את סתם כאילו רצית ללכת לאמא המעצבנת. אמא, אני לא רוצה להיות איתה יותר מעצבנת אותי. יאללה, עופי ממני המעצבנות. אתה יודע שהיא התנשקה עם חבר שלה? די, תעזבו אותי, אני לא רוצה להיות איתכם יותר, עופו. די, לא רוצה, תעזבו אותי. אין לי כוח. וואי, תודה, תודה שסיפרת לנו. אחרי זה לא היינו יודעים מה היינו עושים אם לא היית מספרת לנו. בבקשה, מה אני הייתי עושה לילדכם? די, אבל לא, לינה הרביצה. כן, היא הרביצה לנו. בואו, אני אקח אתכם ליום כיף בקניון. רק חמודה שלי, שניכן מקורקעות כי אתן שניכם האחיות. מה? אפילו אמרו לנו. מה? אבל אמא, זה לא פייר, אני עזרתי לכם וזה מה שאת עושה לי. את האמת חמודה שלא ממש עזרת. כי עכשיו גרמת למריבה ענקית. אז גם את מקורקעת. לפחות לקצת פחות. ליום. בסדר. אז ליום או שבעצם יומיים? יומיים ושבוע, נכון? ושבוע. מה, אני שבוע? כן. והיא? היא שבועיים. יופי. אבל את תלכי לבית ספר והיא לא תלך לבית ספר. מה יש לך? תקשיבי, אבל פשוט, את לא מבינה, אם היא תלך לבית ספר, אז היא תתנשק איתו עוד פעם. אז אני יכולה לטפל בו בזמן הזה, נכון אמא? מה זאת אומרת לטפל בו? להגיד לו שאסור בגיל הזה, כמובן. אבל, כאילו, אני לא יודעת, חמודה שלי, אני אחשוב על זה. סבבי. אבל... את עדיין מקורקעת. אז לי מותר טלפון, אבל לא. אבל אסור לך? אני לא מסכימה לך להקליט שירים. תודה רבה. רק להקליט, איזה כיף. וגם טלפון. מה אוקיי. וגם את מקורקעת, אז יאללה. טוב, בוא נעשה סרטון לא מהטלפון, בואו. השלג בחוץ. רוצות לישון איתי הלילה שהיא לא תבוא להפריע לכם? ברור. אני כוח, באמת. וואי, למה צריך? נו, מה, אין לי מקום. טוב, אחד מכם ישנת עם אמא. לא, אני לא ישנת לאמא, תבחרי את. אני לא יודעת. טוב, בסדר, אני אלך לישון את זה. לא, את נשארת, את הולכת, אני אוהבת אותך ומחרת. טוב. אמא, אפשר לישון איתכם? רגע, נו, אז רדי, אמץ.
רגע, אמא, אני יכולה לישון איתכם היום? חמודה שלי, אני לא נראה לי יכולה היום. אבל אחותי ישנת עם אמא, ואת מפחדת לישון כשלינוי ככה. לא, לכי תשני, תעשי בסדר. היא אחותך, מה את רוצה? אבל אני לא רוצה, היא תרביץ לי. לא תרביץ לך, יאללה. אם היא תרביץ לך, צריך להגיד לי, בסדר? בסדר, ותהיה מקורקעת לחודש. לא חודש, אבל שבועיים. אבל מה זה שבועיים? היא תרביץ לי עוד. אם היא תרביץ לך, אני אגיד לה. ויקרקע אותה יותר. אז יאללה, לכי לישון אצלה. בסדר. אוף, אין לי כוח עליה. נינוי. מה את רוצה? מה את צריכה עכשיו? מה את רוצה? אמא אמרה לי לישון איתך. בסדר, בואי שבי. לצערי. את יכולה לזכור את הרדיו, מעצבן אותי. הוא עוזר לי לישון. אבל בסדר, אני אזכור אותו. סגרתי. בסדר. אמא, אני גם הולך לישון אחרי סירי ולי. לילה טוב. לילה טוב. למחרת בבוקר. פלופ. בוקר טוב. בוקר טוב. בואי נלך לבית ספר. כן, בוא נלך, יאללה. היום אני עוזרת בבית ספר שלך, אז אני אבוא איתך. סבבוס. תסתכלי איתי. אמא. כן, מתוקה. אני הולכת לבית ספר שלך, אני עוזרת שם היום. מהבית ספר שלי אמרו לי ללכת לשם, כי אני מתנהגת הכי יפה בכיתה. הבנתי. אפשר? בסדר, הלכי כבר. רק, רגע. רק תחכי לינוי שתתארגן לבית ספר. כי אני לא יכולה לעשות אתכם. מה, אבל היא לא באה איתי, זה רק אני הולכת. אבל היא צריכה ללכת איתך. למה? כי אסור ללכת לבית ספר והיא לא יכולה להישאר כל היום בבית. אבל אסור ללכת לבית ספר, זה בבית ספר. אבל זה יהיה עם הילדה, אז היא תהיה איתך, סבבה? את תשמרי עליה. אוקיי? טוב. אז תחכי שתתן לי להתארגן. כן, לא שאלתי. בוקר טוב, בוקר טוב. צריך להעיר את לינוי. אז בוא נעיר אותה. לינוי! לינוי! מה את צועקת? לינוי, קומי כבר הולכים לבית ספר. ואני לא יכולה ללכת לבית ספר. אבל לא לשלך, לשלי, ככה לא תראי אותו. בסדר. אוף, אין לי כוח. שנייה מתארגנת. טוב חברים, מה יקרה בפרק הבא שלנו? תעשי תראו בהמשך ותעקבו לעוד סרטונים. כן, לאחרונה יהיה יותר סרטונים, אני אומרת לכם. כן, לא כמו מקודם. כן, מקוות. ביי יוש. ביי יוש, מקווה שאהבתם. ביי יוש.